שלום, כאן בני פופקו. אני רוצה להוכיח היום את הנגזרת של פונקציית סינוס. כלומר, אני רוצה להוכיח שהסינוס טאג, הנגזרת של סינוס, שווה לסינוס X, שווה לקוסינוס X. ואני עושה את זה כש-X ברדיאנים. אם עושים את זה במעלות, צריך להכפיל באישו קבוע. איך נוכיח את ההוכחה הזאת? קודם כל, להוכיח נגזרת, אנחנו צריכים להשתמש בהגדרה של נגזרת. מה ההגדרה של נגזרת? הנגזרת של כל פונקציה, במקרה הזה של הסינוס, זה הגבול כאשר h שואף ל-0, של סינוס של x ועוד h, פחות סינוס של x, חלקי h. כלומר, אם יש לי כאן, ונגיד יש לי כאן איזושהי פונקציה, בוא נגיד הסינוס מתחיל נגיד מ-0, ואני רוצה במסיים, מקום מסיים לדעת את השיפוע, את הנגזרת, אז אם הנקודה הזאת היא x, אני לוקח מיתר לנקודה x ועוד h, כלומר יצא לי קצת עקום, אבל ואני לוקח כאן את השיפוע, ההפרש ב-y'ים זה סינוס של x ועוד h פחות סינוס של x, וההפרש ב-x'ים, x ועוד h פחות x זה h, והיחס בין הגובה ובין ה... זה ההגדרה של נגזרת. עכשיו שאלה, מה אנחנו יכולים לעשות עם הנוסחה הזאת? ואני מסתמך על כך שאנחנו מכירים נוסחה קודמת שאומרת למה שווה סינוס של אלפא ועוד בטא. סינוס של תחום זוויות זה נוסחה שאנחנו מכירים, גם יש שיעור קודם שהוכחתי את זה. אבל כאן יש לי, לא, יש לי סינוס של משהו אחד פחות סינוס של משהו אחר. איך אני משתמש בנוסחאות קודמות שאני יודע כדי להפוך את זה למשהו שאיתו אני יכול לעבוד? אז תראו, המטרה שלי זה למצוא שתי זוויות, אלפא ובטא, כך שיתקיים שאלפא ועוד בטא שווה לביטוי הראשון, ואלפא פחות בטא שווה לביטוי השני, ואז אני יכול לכתוב, אני רואה את זה כבר למטה פה, סינוס של אלפא ועוד בטא, פחות סינוס של אלפא פחות בטא, ותכף נראה מה אני אעשה עם הביטוי הזה. אז קודם כל, איך אני מוצא שתי זוויות שהסכום שלהם יהיה לביטוי הראשון, וההפרש שלהם יהיה הביטוי השני. הדרך לעשות זה, אם יש לי שני מספרים, x ועוד x, אני לוקח את alpha כנקודת האמצע. אמצע הדרך בין x לבין x ועוד h, זה x ועוד חצי h. x ועוד חצי h. ואת beta אני לוקח בתור המרווח הזה, המרווח שכאן. אז alpha ועוד beta, מהאמצע לזוז ימינה בשיעור beta, אני מגיע לנקודה העליונה, ל-x ועוד h. ומהאמצע לזוז שמאלה, כלומר להחסיר את בטא, אני אגיע לנקודה התחתונה ל-x. אז אני מגדיר את אלפא, x ועוד h חלקי 2, את בטא כ-h חלקי 2, ואז יוצא ש-x ועוד h, שזה הביטוי הראשון שיש לנו כאן, שווה לאלפא ועוד בטא, ו-x, שזה הביטוי השני שיש לנו כאן, שווה לאלפא פחות בטא. הרבה התעמלות, ובואו נראה למה זה טוב. עד עכשיו, כתוב לי פה שהנגזרת של סינוס שווה לגבול כאשר h שואף ל-0 של סינוס של אלפא ועוד בטא פחות סינוס של אלפא פחות בטא חלקי h. עכשיו סינוס של אלפא ועוד בטא אנחנו כבר מכירים מהוכחה קודמת. מה זה שווה? סינוס של אלפא ועוד בטא שווה סינוס אלפא קוסינוס בטא ועוד קוסינוס אלפא סינוס בטא. כל הסוגריים המרובעים פה זה בא במקום סינוס של אלפא ועוד בטא. עכשיו יש לי פחות, ואני עושה כאן פחות, ויש לי עוד סוגריים מרובעים. הביטוי השני, מה זה סינוס של אלפא פחות בטא? זה כמו הביטוי הראשון, אבל במקום פלוס יש לי מינוס. כלומר, סינוס אלפא קוסינוס בטא, פחות קוסינוס אלפא סינוס בטא. אני מקווה שאתם עוקבים אחריי. עכשיו, בואו נפתח את הסוגריים המרובעים. הסוגריים המרובעים הראשונים נשאר אותו דבר, סינוס אלפא קוסינוס בטא ועוד קוסינוס אלפא סינוס בטא. וכאן, כשאני פותח את הסוגריים המרובעים, אז יש לי בהתחלה פחות סינוס אלפא קוסינוס בטא, ומינוס מינוס הופך לפלוס, ועוד קוסינוס אלפא סינוס בטא. אוקיי, מה קורה פה? סינוס אלפא קוסינוס בטא, אני יכול לצמצם, כי הוא מופיע פעם אחת בפלוס, פעם אחת במינוס. אבל קוסינוס אלפא סינוס בטא מופיע לי פעמיים. אז יש לי עכשיו פעמיים קוסינוס אלפא סינוס בטא חלקי h. בואו נמשיך. עכשיו, בואו נחזיר את ה-x'ים ואת ה-h'ים שהיו לנו קודם. אמרנו שאלפא, אלפא זה x ועוד h חלקי 2, אז במקום קוסינוס אלפא אני כותב קוסינוס של x ועוד h חלקי 2, אמרנו שבטא זה h חלקי 2, אז במקום סינוס בטא אני כותב סינוס של h חלקי 2.
אז מה כתוב לי פה? שקיבלתי גבול כאשר h שואף ל-0 של שני קוסינוס x ועוד h חלקי 2 כפול סינוס h חלקי 2, כל זה חלקי h. אוקיי, מה שאני עושה כאן עכשיו, אני מחלק ב-2 מונה ומכנה. אוקיי? אני, אם את המונה אני מצמצם ב-2 ואת המכנה מצמצם ב-2, הביטוי נשאר אותו דבר, אז בעצם ה-2 הזה עבר להיות חלקי 2, h חלקי 2, זה מה שקורה כאן. אז יש לי כאן קוסינוס x ועוד h חלקי 2, סינוס h חלקי 2, חלקי h חלקי 2. עכשיו יש לי פה גבול של מכפלה, או אני יכול לכתוב את זה כמכפלה, אני יכול לכתוב את זה גבול של קוסינוס x ועוד h חלקי 2, כפול סינוס h חלקי 2, חלקי h חלקי 2. כלומר, אתה, במקום לכתוב את זה מונה כפול מונה חלקי מכנה, כתבתי את זה ביטוי כפול שבר, ויש לי את הגבול h שואף ל-0 של המכפלה הזאת, של זה כפול זה. יש משפט אחר שאני לא הוכיח כרגע, שאפשר לסמך עליו, שאם הגבול כש-h שואף ל-0 של הביטוי הראשון קיים, והגבול כש-h שואף ל-0 של הביטוי השני גם כן קיים, אם שני הגבולות האלו קיימים, ניתן להגיד שהגבול של המכפלה הוא מכפלת הגבולות. זה בתנאי ששני הגבולות האלו קיימים. אז כאן עשיתי מכפלת הגבולות, כלומר הגבול של המכפלה שווה לגבול של קוסינוס x ועוד h חלקי 2, כפול הגבול של, כאשר h שואף ל-0, של סינוס h חלקי 2, חלקי h חלקי 2. עכשיו, את הביטוי הזה ראינו בשיעור שעבר, שהוא, הגבול שלו שווה ל-1. אמנם היה כתוב שם, גבול כאשר x שואף ל-0 של סינוס x חלקי x שזה שווה ל-1, ופה יש לי h חלקי 2 וגבול ש-h שואף ל-0, אבל קל לראות שזה בעצם אותו דבר. אני יכול במקום h חלקי 2 לכתוב x, וברור שכאשר h שואף ל-0 גם h חלקי 2 גם x יהיה שואף ל-0, כך זה בעצם אותו דבר. הגבול של כל הביטוי הזה הוא 1, וזה מביא לנו את ה-1 הזה. עכשיו, מה הגבול של קוסינוס של x ועוד h חלקי 2 כאשר h שואף ל-0? אז אני פשוט יכול לבטל פה את ה-h, ונשארתי עם קוסינוס של x. והגבול הוא קוסינוס של x כפול 1. כלומר, הגבול של קוסינוס של x ועוד h חלקי 2 הוא קוסינוס x. הגבול של כל המנה הזאת הוא 1. ולכן נשאר שהגבול כולו הוא קוסינוס x כפול 1, שזה קוסינוס x. וזה כאן, וזה הביטוי לסינוס תג של x. אז הנה הוכחנו את הנגזרת, למה הנגזרת של סינוס שווה לקוסינוס. אני משאיר לכם בתור תרגיל, באותה שיטה בדיוק, להוכיח שהנגזרת של קוסינוס x שווה למינוס סינוס x, ומישהו מנסה ולא מצליח, הוא מוזמן ליצור איתי קשר. להתראות.